אני הגעתי לכאן מניחום אבלים אצל משפחות אחת ממשפחות החיילים, חיילי גולני שנהרגו בקרב. התחושה היא לא פשוטה בכלל, התחושה היא מאוד מעורבת. מצד אחד, נצח ישראל לא ישקר. לא משפחה דתית, לא משפחה חילונית, משפחה מסורתית אפשר לומר, כפר סבא, בחור בסיירת גולני. האמא מספרת לי מה הוא היה עושה, כיצד היה מתנדב, כיצד היה רץ לבתי חולים ונתן שנת שירות לפני הגיוס לצבא וכו'. ויש, זה ברור שאת ה... לצערנו, את הכוח המיוחד של עם ישראל, אנחנו רואים בעיקר בזמנים קשים שכאלה. זה בצד החיובי. והכאב הוא כמובן נורא, זו לא פעם ראשונה שאני הולך לנחם הורים ש... שיקלו את ילדיהם בקרב. אני עצמי, האבא התגייס יחד איתי לצבא. יצא שאנחנו התגייסנו בדיוק באוגוסט 1980, התגייסנו לצהל ביחד. הוא הלך לגולני, אני הלכתי להנדסה קרבית, ויצא לי מאז לא פעם ולא פעמיים ולא שלוש לבקר ביקורים כאלו, וזה לא... זה לא נהיה יותר קל. היום הייתי בהתלבטות מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. שמואל, אתה יכלת בטח לראות את זה בוואטסאפ של הלשכה. הופעתי הבוקר בטלוויזיה, ו... אמרתי כיצד לדעתי המלחמה צריכה להתנהל. וההופעה הייתה טובה. אבל המסר היה כזה שהייתה לי התלבטות מאוד מאוד קשה האם לפרסם את זה בפייסבוק שלי, כי ברוך השם יש לנו פייסבוק מאוד מאוד חזק, ממש אמצעי תקשורת. יש פרסומים שאני שם ומגיעים לקרוב למיליון איש לפעמים. ואתה נמצא במצב של אוי לי מייצרי ואוי לי מיוצרי. מצד אחד, משפחות כמו זו שביקרתי הערב, יום אחר הצהריים, יקראו את מה שאתה כותב. אז מה אתה רוצה? שמשפחות ששיחלו את ילדיהן יקראו ש... או ישמעו אותך אומר שאפשר היה אחרת? ומצד שני, אם לא תדבר, אז לא עלינו. זה לא יהיה יותר טוב, כן? אז מה עושים בסיטואציה הזאת? דיון מאוד מאוד מורכב, קשה. לומר את האמת, לא לומר את האמת. והאמת היא שכשהפתעת אותי עכשיו עם המצלמה, שמואל, אז אתה מקשה עליי בעניין הזה, עם ההרצאה הזו שתכננתי לתת. ובסופו של דבר החלטתי לשתוק, לא להפיץ את מה שאמרתי. בבוקר, מי שראה רע, מי שלא ראה, יצטרך להמתין זמן מה. מצב מאוד מאוד לא פשוט. ולכן, כדי להסביר, או כדי לדבר, יש יותר נוח לדבר על מלחמות שהיו ומלחמות שיהיו, לא למלחמה הזאת. אני רוצה לדבר על מלחמת לבנון השנייה. כן, אהוד אולמרט, ראש הממשלה, ויש את החטיפה המפורסמת של גולדווסר ורגב, השם ייקום דמם, ואולמרט יוצא למלחמה. וכולנו זוכרים את הפרסה הנוראית שהייתה שם.
והסיבה לכך הייתה כפולה. דבר ראשון, לא הייתה מטרה. לא הייתה מטרה ברורה לכוחות הלוחמים, נכנסו, יצאו, הסתובבו. ודבר שני, מוסר הלחימה היה מעוות לחלוטין. לא מפגיזים מסגד אם יורים משם, לא מפגיזים גן ילדים אם יורים משם וכו' וכו'. שני אלמנטים הללו גרמו לכך שהמלחמה, מלחמת לבנון השנייה, הסתיימה כפי שהסתיימה. אז אנחנו צריכים לשאול את עצמנו טוב טוב מה המטרה, להגדיר נכון, מדויק, את המטרה, ולבחון היטב את מוסר הלחימה שלנו, האם יש לנו מוסר לחימה נכון. וזה לגבי העבר. לגבי העתיד אני רוצה לומר, בפשטות, לקפוץ ישר אל התשובה. התשובה לעזה, הפתרון בעזה. מה הפתרון בעזה? ושאלו אותי את זה היום ושלשום וכמה פעמים בעבר. עניתי? כן. הפתרון הוא להפוך את עזה ליפו. זה הפתרון. שאל אותי המראיין, זה היה אברי גלעד הבוקר. עזה זה ארץ ישראל? עכשיו מדובר באיש אינטליגנטי. אם הוא לא יודע שעזה זה ארץ ישראל, מי כן ידע שעזה זה ארץ ישראל? זאת אומרת, כל כך שקענו בתודעה מעוותת, אמרתי לו, מה זאת אומרת? יש פה שני ערים, שתי ערים, ארץ ישראליות, לחופו של הים התיכון. כל ההבדל, זה 19 שנה. הערבים ביפו, בדיוק אותם ערבים בעזה. הגיעו באותו הזמן, הגיעו מאותו מקום. אלה נכבשו ב-48, ואלה נכבשו ב-67, זה כל ההבדל. והפתרון הוא להבין, קודם כל, שזאת ארצנו. להחליף ראש, כל מה שהכנסת לעצמך לראש ב-20 השנים האחרונות, מאז הסכמי אוסלו, לזרוק הצידה, להבין שזאת ארצנו. אנחנו שרים כל שבת את כריבון עולם, נכון? מי כתב את זה? הרב הראשי של עזה. מי חי בעזה לפני 300 שנה? זה נכון, אבל בפועל, מפקד אוכלוסין, מי חי בעזה לפני 300 שנה? 200 משפחות יהודיות, 200 משפחות נוצריות ומשפחה אחת ערבית. ומשפחה אחת ערבית. איך אני יודע? כי היה מפקד מאוד מאוד מדעי, מקצועי. מי שרוצה, אני אפנה אותו אחר כך לאתר של המחקר הזה שמסביר בדיוק את השמר, את העדות הזאת. ו-150 אחר כך, שנה אחר כך מגיע לכאן מרק טוויין. לפני 150 שנה, אני מסתובב פה בארץ, מרק טוויין, הוא מתאר מציאות דומה מאוד. זה רק התחיל להשתנות לפני כ-150 שנה באמת. ועד 1936 עוד היו יהודים בעזה. בפרעות תרפ"ט גורשו, יחד עם יהודי חברון, חזרו, ב-36 עזבו סופית, בדיוק כמו חברון. בית כנסת גדול בעזה, שרידים גדולים בכל בעזה, כן. אז לשאול אם עזה היא ארץ ישראל, עזה מה הקשר שלנו לעזה, אז מה, אם היא לא ארץ ישראל, אז מה היא כן? לאיזה ארץ היא שייכת? אז קודם כל להבין שזאת ארצנו. ולכבוש את עזה. לא לכבוש את המנהרות, ולא לכבוש את הסמטאות, ולא להחליש את האויב. שמעתם פעם על מלחמה שהמטרה שלה היא להחליש את האויב?
המנהרה היא לא אויב. אני חי פה בארץ הזו כבר כמעט 52 שנה, נולדתי כאן, השתתפתי בכמה פעולות צבאיות, הייתי כאן, אני עוד זוכר את הסירנות מעל הראש במלחמת ששת הימים, במלחמת יום כיפור, והייתי בצבא 4 שנים, והייתי בלבנון, ועוד כהנה וכהנה, אף פעם לא הותקפתי על ידי מנהרה. המנהרה היא לא האויב, אפילו הרקטה היא לא האויב. תארו לעצמכם שצ'רצ'יל היה מכריז שהאויב שלנו אלו המטוסים של הלופטוואפה. זה מגוחך. את המלחמה הוא לא היה מנצח, זה ברור. האויב אלו הערביי עזה, שבחרו לעצמם הנהגה רשמית בבחירות דמוקרטיות, והם תוקפים אותנו. אתה לא יכול מצד אחד להכיר בהנהגה הזאת, אם אתה מכיר בהנהגה הזאת, אתה מכיר במשטר הזה, אתה מכיר במי שבחר בו. אתה לא יכול מצד אחד להכיר בו, ומצד שני, לטעון שהאוכלוסייה היא לא מעורבת, היא חפה מפשע. אין דבר כזה. יש כאן מלחמה של הערבים נגד היהודים בארץ ישראל. כשראש החץ שלה כרגע, אלו ערביי עזה, באמצעות הארגון שהם בחרו, זה החמאס. הם בהחלט מסכנים, זה נכון. אין לאף אחד רצון לחסל נשים וילדים לכתחילה. כרגע הם הכריזו עליך מלחמה. ולכן המטרה צריכה להיות כיבוש עזה, באמצעות חיסול ההנהגה של העזתים, קרי ארגון החמאס, ו... אלף מאוכלוסיית האויב לא שווים שערה אחת משערות ראשו של חייל יהודי אחד. זה צריך להיות ברור. וכשזאת המטרה, וכשזאת ההגדרה, אז הזמן שבוזבז עד עכשיו היה מספיק כבר לכבוש את עזה בקלות. כמו בששת הימים. כמו במלחמת ששת הימים. זה הפתרון. תשאל אותי, ומה תעשה אחר כך עם הערבים בעזה? שמעתי שהשאלה הזו נשאלה את הרבי מלובביץ' אחרי מלחמת ששת הימים. והרבי אמר, לשלוח אותם עם מתנות וכל טוב. אני חושב שזה הפתרון הנכון. מה גם שלפי הסקרים שתמיד ציטטתי, אבל קיבלו אישור עוד פעם בסקר טרי שפורסם באתר וויינט בפני שבועיים, וויינט פרסם שבכל יהודה ושומרון, לא בעזה, בעזה זה יותר. תמיד בעזה זה יותר. אבל ביהודה ושומרון ובמזרח ירושלים 70% רוצים לעזוב. אם ביהודה ושומרון ובמזרח ירושלים 70% רוצים לעזוב, אז בעזה אפשר לומר שלפחות 80% רוצים לעזוב, אם לא יותר. אני מניח שיותר. והשאלה הבאה היא מי יקבל אותם? שמואל סקט, שיושב כאן, יכול לספר לכם שהיינו ביחד ב... היה לי איזשהו הרצאה לתת בדינר שנתנו בטורונטו ביום העצמאות האחרון, לפני חודשיים וחצי, כמה בערך. ועברנו שם דרך פקיד הצדדי של מחלקת ההגירה, וראינו אותו ארוך, קיבלה אותי מנהלת המחלקה שם, וראינו אותו ארוך מאוד של מהגרים. מפקיסטן ומבנגלדש ואני לא יודע, כל העולם השלישי שם עמד בתור של מחלקת ההגירה בקנדה. בשלב מסוים, הייתה שם איזושהי משפחה שהייתה צריכה כיסא גלגלים ולא היה, היה שם מישהו שנותן את השירות הזה תמורת $10. ולכל המשפחה, אחת הפקידות ניסתה לשאול אם יש למישהו בכל הקהל העצום הזה $10 בכיס, לאף אחד לא היה. שאלתי את הפקידה, תגידי לי, מה הם עושים פה כל האנשים הללו? אז היא הסבירה כך. אנחנו קולטים אותם, אנחנו מוצאים להם משפחות מאמצות, מלמדים אותם את השפה, וקולטים אותם בקנדה. אז שאלתי שוב, תגידי לי, אם היו מגיעים לכאן אנשים, לא עם כיסים ריקים, אלא עם $50,000 בכיס,
הייתם מקבלים אותם? אז התשובה שלה הייתה, סטיב הרפר בכבודו ובעצמו היה בא הנה כדי לקבל אותם עם שטיח אדום. וקנדה היא לא המדינה היחידה שקולטת מהגרים, יש מדינות נוספות, אגב, גם מדינות ערביות, דובאי ובמדינות המפרץ. מדובר באוכלוסייה שלא גדלה בבנגלדש, אלא לצידה של מדינה מערבית מתועסת, כך שיש לה יכולות קליטה בעבודה והשתלבות במדינה מודרנית הרבה יותר מהירות וקלות. ואני מדבר על שהם מגיעים עם סכומי כסף נעים בכיסם, פשוט משום שאת הסכומים האלה אנחנו מוציאים בכל מקרה, זה לא שנצטרך עכשיו למצוא את הכסף. אנחנו מוציאים את הכסף בכל מקרה על טילים נגד טילים וכל מיני כאלה. כל טיל כיפת ברזל שיוצא כדי לעצור הקטע של החמאס, כמה עולה? 50,000. אני שמעתי סכום אחר, אני שמעתי סכום של 250,000. אז בואו נגיד כל חמישה טילים, כל חמישה יירוטים, דירה. דירה לזוג צעיר בישראל, נכון? אז שנבין, זה הסיפור פה. אז זה הפתרון. לכבוש את עזה, לחסל את החמאס, לגרש כל אוכלוסייה שתומכת במלחמה בישראל, שתמכה במלחמה בישראל, שגילתה חוסר נאמנות למדינת ישראל כמדינה יהודית. זה פשיטה. לאפשר לכל מי שמעוניין להגר לעשות את זה, לייצר סל הגירה נדיב שגם מעודד את זה וגם מסייע למצוא את המקומות אליהם צריך להגר. מי שישאר בסוף יוכל וירצה להישאר בכל זאת עמנו כאן בארץ ישראל, אחרי מספר שנים ומספר הגבלות ומספר תנאים והכל על פי האינטרס של מדינת ישראל, יוכל לקבל סוג מאוד מסוים של אזרחות כמו שקיבלו, בדומה למה שקיבלו אזרחי מזרח ירושלים. זהו. זה הסיפור. הדמוגרפיה עובדת היום לטובת העם היהודי, ברוך השם, הפליא השם לעשות. אנחנו נמצאים בתוך נס, נס שמתחולל ממש לעינינו, אין בעל הנס מכיר בניסו, אבל בכל העולם, בכל העולם, ישנה קריסה דמוגרפית, במזרח ובמערב כאחד, כולל ובמיוחד בעולם הערבי. הקהילה היחידה שצומחת בעולם כולו, זאת הקהילה היהודית, ואך ורק בארץ ישראל, לא בשום מקום אחר. נס. בנוסף לזה, אפשר בהחלט לצפות לגל עלייה של כמיליון, מיליון וחצי עולים בעשור הקרוב. למה אני אומר מיליון, מיליון וחצי עולים? כי קודם כל, אנחנו רואים שכל 20 שנה, כל כ-20 שנה, מדינת ישראל חובה גל שכזה. בשנות ה-30 זה היה יקים, מגרמניה, ואחר כך בשנות ה-50 זה היה עולי צפון אפריקה, ואחר כך בשנות ה-70 זה עולי ברית המועצות לשעבר, או רוסיה ליתר דיוק, אחר כך בשנות ה-90 עולי ברית המועצות לשעבר. וזהו, ואנחנו הגענו עכשיו ל-20-25 שנה אחר כך, כשהפעם זה ככל הנראה יהיה מאוקראינה ומפריז, מלונדון ומניו יורק, ומדינת היהודים הופכת למדינת כל היהודים. ברוך השם, ברוך השם. ניסי ניסים, ממש חזון הנביאים מתגשם לעינינו, אין איפה לשים אותם חוץ מאשר ביהודה ושומרון, שלא יהיה ספק לאף אחד, אין מקום פשוט. אז שם זה, הנגב גמור, אין מקום בנגב. צריך כמובן גם בנגב וגם בגליל וגם בבית שמש, אבל בלי יהודה ושומרון זה לא ילך. כל שנה, היום, כל שנה, אנחנו זקוקים ל-70,000 יחידות דיור חדשות, רמת גן חדשה כל שנה. וכשלא בנית זה מצטרף, זה מחסור, אוקיי? אז המחירים של הדיור, איך אומרים, לקנות דירה בחול לא השקעה טובה היום, לקנות דירה בארץ השקעה טובה מאוד, והעתיד בהחלט נראה שמח וטוב, ואולי חשוב לומר את זה דווקא בימים קשים כאלו שבמשבר שבתוכו אנחנו נמצאים. זה הפתרון, זה העתיד, זה כיוון שאליו המדינה שלנו צועדת,
וכל שנותר הוא לתת לתהליך הזה שם, לתת לו כיוון, לתת לו הנהגה, כדי שלא נחזור שוב על אותם שטויות שתמיד כשהקדוש ברוך הוא נותן לנו מתנה, אנחנו ברגע האחרון בועטים בה. אנחנו צריכים מנהיגות שמבינה את הסיטואציה והפרספקטיבות שדיברתי עליהן עכשיו. אנחנו מתקדמים לשם. אני, כמו שאתם יודעים, תמיד התמודדתי מאז שנכנסתי לליכוד על הנהגת התנועה, מכיוון שבדרך כלל הליכוד הוא זה גם שמנהיג את המדינה. מאז שנכנסתי לכנסת, בשנה וחצי האחרונות, מודעות לאלטרנטיבה האמונית הפכה להיות שונה לחלוטין. אנחנו קפצנו כמה וכמה כיתות. אני מניח שכולכם חשים את זה ורואים את זה ומבינים על מה אני מדבר. אם תרצו לשאול שאלות אחר כך, אני אשמח לענות. בוודאי נמצאים במקום חדש לחלוטין לקראת ההתמודדויות הבאות. מציאות מורכבת, מציאות קשה, אנחנו לא יודעים מתי זה יהיה, אנחנו לא יודעים בדיוק מול מי זה יהיה. אבל אני יכול להבטיחכם נאמנה שבעזרת השם, כפי שהייתי שם עד היום, אני אמשיך להיות שם, והקדוש ברוך הוא, בעזרת השם, ממליך מלכים ולא המלוכה, ולעם ישראל תהיה מנהיגות יהודית, נוכח התהליך החשוב והניסי הזה שבו אנחנו צופים.